Abum Beshmayo. Moin Dev. Boker Tov, Izni. Was geht, Mann? Alles gut. Ich habe gerade meinen Blog geschrieben, willst du sehen? Ja, Mann. Was geht, Dave? Hier sind sie hergeboren. Yeah, man. Wo? Da. מזמורו דדאוויד מזמורו קמויו טובו לוגה אורה עוד בודרו דזולו מלום הלך ולא בורה ידחה תוי קולה ובו מות בודם קשמרון אלו יוטו אלו בו נמוסות מוריות קורו יקלה ובו נמוסות קורונה אימו מולליו הוק תויכות אילון עוזריעו אלפי מדמי תקו בפיר בוזה בניידה ותרפי זה לגנופרי וכל מידת כוסויים כשוכלה הוכה לתנא הכופורה אלו חדו עורות כמידארי מהווה מוכה לפפי שהכופורה בוחכם ולא אחתו יסטביעי תודה זדיקה על דמוריו היה כה זה עודר בודה זדיקה עודר בודה כופורה